הרבה פעמים אישה חושבת שהיא עושה טובה לבעלה שנשארת איתו, ובעל חושב שהוא עושה טובה לאשתו, אבל שתיהם רבותי עושים טובה לעצמם, בראש ובראשונה. זה לא צריך לבוא ודאי מהמקום הזה, צריך לבוא ממקום של נתינה, אבל צריכים לדעת יסוד גדול. כשאנחנו חיים למען השני, יש לנו בשביל מה לחיות. יש לי מה להעניק, יש לי מה לתת, יש לי מה להשפיע, אני בחינת חי. אני רק רוצה לקבל, אני בגדר של מת. רבותיי, תדעו לכם, היסוד של העם היהודי זה יסוד של נתינה, יסוד של אהבה, יסוד של חסד. מהם המידות שחז"ל לימדו אותנו בעם ישראל? בישנים, רחמנים, גומלי חסדים. שימו לב שכל השורש של כל השלושה האלה זה שורש של נתינה. בישן מתבייש לקבל. נכון או לא? מי שבישן מתבייש שיתנו לו משהו. הוא מתבייש, מה פתאום לא מגיע לי? בישנות באה מקטע של ענווה. רחמנים, עוד פעם, זה קטע של נתינה. אני מרחם, אז אני עוזר, אז אני נותן. וגומלי חסדים, זה כבר אמרת הכל, זה הגומל חסד, זה הנתינה. זה השורש של יהודי. שורש של יהודי זה לתת. זה להשפיע, זה להוציא ממני החוצה. למה אדם יש לו לכל אדם את ה... הקדוש ברוך הוא הטביע באדם איזה יצרים של נתינה. הקדוש ברוך הוא הטביע באדם את היצר של התרבות. להביא ילדים לעולם, שיהיה לך למי להעניק, למי לתת. יכול לשמוע עשירים, בר מינן. הוא עשיר, אבל אין לו כסף, אין לו ילדים. אז הוא אומר לך, תשמע, מה כל זה שווה? וכל זה איננו שווה לי, למי אני אשאיר את זה? למי אני דואג? מה אני אעשה עם הכסף? אין לי למי לתת, אין לי מה לעשות עם זה. זאת אומרת, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא הטביע באדם איזשהו יצר של לתת, אבל לפעמים הוא עוצר את זה רק אצלו, לפעמים במסגרת המשפחתית הקטנה, לפעמים זה מתפרץ קצת יותר החוצה.